בוא בוא תחפיץ, תיתן לה, תיתן לה לאכול. בוא תיתן לה לאכול. הנה היא באה, תראה למטה, בוא תשב כמו אבא. למה? ביחד. ביחד, אוקיי, תחזיק חזק. בוא. בואי. בואי ציפורי, בואי, הנה היא באה. בואי. ציפורי. הנה, בואי. הנה היא באה. בואי ציפורי. בואי. ציפורי. אולי לא רוצה לבוא? אתה רוצה למצוא ציפור אחר, ציפור אחרת? הנה, הנה היא באה. בוא, בוא, מספיק. בוא. הנה. ביחד. ביחד, אוקיי. רגע, בוא, בוא תשב טוב, תשב טוב, ג'ון ג'ון. הנה. הנה, הנה, בוא תביא לה, בוא תביא לה. ביחד, בוא. בוא ביחד.